8,000, זה לא מספיק. מה אתם רוצים? שאני אבטר על המעון? שאני אחזיר את הילדים הביתה? מה עם פלסלין הילדים שלי? מה עם פלסלינה? ילדה לא 9 חודשים שהיא הסתגלה עכשיו במשך כמה חודשים למעון ועד שטוב לה ועד שהיא נהנית בו והיא מתפתחת בצורה מדהימה פתאום עכשיו כאילו אני אוציא אותה בילד בן 2 שאין לו בבית ארגז חול ויצירות ואמא לא פנויה בכלל כי אמא בלימודים ואמא תצטרך עכשיו גם להכניס מעט שהוא כסף כשיש לה 2 ילדים בבית מה עם פלסטלינה? איך אתם מתייחסים כאילו? איך אתם מסוגלים בכלל לחשוב על זה? ולוותר על לימוד התורה כבר אמרתי לכם זה לא יקרה זה פשוט אבסורד שמדינת ישראל אונסת אותנו לעזוב את לימוד התורה שבעיניי זה ההצדקה היחידה לקיומה זהו, אני סיימתי את שלי. תודה.